למה המציאות קיימת, הרי זה לא באמת מוכרח, הרי הסיבה הזאת יכולה גם לא להיות קיימת. וזה בעצם אומר שמצד האמת אין סיבה מוכרחת לקיום של המציאות. אפשר להגיד שכביכול יש פה תהליך של סיבה ותוצאה, אבל מצד האמת כל סיבה שלא ניתן למה המציאות הזאת קיימת, תמיד נוכל לשאול, ומה הסיבה שהסיבה עצמה קיימת? זה אומר שגם אין סיבה מוכרחת שיש ייעוד בחיים. וזה בעצם אומר שאם לכל המציאות כולה, אם לתהליך הכללי אין שום סיבה מוחלטת שצריך להגיע אליה, כל שכן שלא יכול להיות לך כתת תהליך או כמשהו קטן סיבה. אומרת, לא יכול להיות סיבה. זה כיוון, זה דבר אחד. תכף ניתן את זה מאוד, זה כיוון, אבל זה כיוון מחשבה אחת. זאת אומרת, לדוגמה, אם נגיד בן אדם רוצה לבזבז כסף, רוצה, יש לו עכשיו מיליארד דולר והוא רוצה לבזבז אותו, אז הוא מקים עסק והוא רוצה שהעסק הזה יפסיד כסף, הוא רוצה, הוא מקים חברה כדי שהחברה הזאת תפסיד כסף, זה המטרה שלו, ככה בא לו. עכשיו, האם שייך שעובד יבוא בבוקר לחברה וישאל מה המטרה שלי, לאיפה אני צריך להתקדם? אין מטרה, אתה צריך להפסיד את הכסף, מה אכפת אם תפסיד אותו ככה או תפסיד אותו ככה. אתה יכול להגיד שהמטרה שלו זה להפסיד את הכסף, אבל אבל הרעיון הוא שאם לתהליך הכללי אין איזה מטרה מוגדרת, אז מה שייך להגיד שלתת תהליך או לאיזה פיפס קטן בתוכו, זה כמו שגרגיר רווק ישאל מה הייעוד שלי, איזה ייעוד, מי אתה בכלל, כאילו איפה, איך אתה, איזה ייעוד, מה, על איזה ייעוד אתה מדבר. עכשיו זה דבר אחד, זאת אומרת מי שיתבונן לעומק, עכשיו יש פה דבר מאוד גדול, יש פה דבר מאוד גדול, כי מי שיתבונן בזה יגלה שבעצם כל מה שנחשב אצל האדם כסיבה, נגיד שקורה לאדם איזה משהו ואומר למה זה קורה לי, למה זה קורה לי, ואז אומרים לו זה לטובה, זה לטובה, כל מיני דברים כאלה, זה לא נכון. כי מצד האמת כל התהליכים כולם בסופו של דבר הם כביכול מתרחשים ללא סיבה, כי אין איזה דבר אחד שהוא יותר טוב ממשהו אחר. אז מה שייך להגיד זה קורה לך לטובה? מה לטובה? מי החליט שזה טוב וזה רע? עכשיו, אם אנחנו אומרים שהכל טוב באותו מידה, שכל התהליך כולו הוא כביכול ללא סיבה, אז מה שייך להגיד שלבן אדם יש ייעוד? ייעוד של מי? ייעוד של מה? מאיפה בא לך ייעוד? זאת אומרת, ועוד פעם, צריך להעמיק בדבר הזה, כן? אבל העניין הוא שהתשובה לשאלה האם יש ייעוד בחיים כן או לא, היא תלויה בהבנת האם יש ייעוד למציאות כן או לא. ויש הרבה חוכמולוגים שבטוחים שיש ייעוד, אבל לאף אחד אין תשובה לשאלה מה הייעוד של הייעוד. זאת אומרת, כל ייעוד שלא ניתן הייעוד, שיש מלך שרוצה לגלות את מלכותו. ומה הייעוד שלשמו רוצה לגלות את מלכותו? יש כוח טוב שרוצה להטיב. ומה הייעוד שבגללו הוא טוב? ומה הייעוד שבגללו הוא רוצה להטיב? בקיצור, זה בסוף אתה מגיע לדד אנד. אתה לא יכול למצוא ייעוד אמיתי למציאות. אז אם אתה לא יכול למצוא ייעוד אמיתי למציאות, איך תמצא ייעוד אמיתי לאדם? עכשיו, העניין הוא שבסופו של דבר, בשכל האמיתי, מי שעוד יעמיק ויעמיק ויעמיק, בסופו של דבר הוא יגיע להבנה שיש ייעוד ואין ייעוד זה אותו דבר, כי יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר, כי סיבה ותוצאה זה אותו דבר, כי לפני ואחרי זה אותו דבר וכו' וכו'. ומהפרספקטיבה הזאת שבה כל אחד, בכלל אין שום שאלה מה הייעוד. זה כיוון אחד. זאת אומרת, בוא נסכם את זה בקצרה. התשובה לשאלה האם יש לאדם ייעוד ואם כן מהו, היא שצריך להתבונן על התהליך הכללי של העולם ולבדוק בכלל האם יש ייעוד לעולם. ואם תעמיק, אתה תגלה בעצם שלעולם כולו אין איזה ייעוד ממש מוגדר. אתה לא יכול להגיד שיש ייעוד, כי בשורש יש ייעוד ואין ייעוד, זה אחד. ואז ממילא לא שייך להגיד שיש ייעוד לאדם. זה תשובה ראשונה. עכשיו ניתן תשובה שנייה לגבי, זה הובן הכיוון? עכשיו ניתן תשובה שנייה. כשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, יש פה הרבה תשובות לשאלה הזאת. עכשיו, תשובה שנייה היא, כשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, האם יש לי ייעוד, הוא בעצם מניח הנחה. הוא מניח הנחת עבודה שבכלל יש לו בחירה לבחור מה לעשות. לדוגמה, נגיד שיש עכשיו על השולחן, נגיד, כוס מים. מה הייעוד של הכוס מים? הייעוד של הכוס מים, נגיד שאני אשתה את כוס המים. עכשיו, לא, נגיד... לא, הייעוד של הכוס מים זה להכיל את המים שאתה משתה. כן, כן, אבל למה בכלל, אבל למה נגיד הכוס על השולחן? כדי שאני אשתה את הכוס מים. עכשיו, נגיד שיש פה שתי כוסות מים על השולחן, וכוס אחת שואלת את החברה השנייה, תגידי לי, מה הייעוד שלך? מה הייעוד? אז היא אומרת לה, הייעוד שלי זה שאליעד ישתה אותי. זה הייעוד שלי.
עכשיו, יכול להיות ש... עכשיו, עכשיו, אם היו שואלים אותי, נכון, הייעוד שלך זה שאני אשתה אותך. אבל האם מצד הכוס מים שאח שהיא תגיד שיש לה ייעוד, אין לה, מצידה, אין לה ייעוד, היא לא יכולה לעשות משהו, כשאתה שואל מה הייעוד, האם יש ייעוד ומה הייעוד, זה מתוך הנחה ש... טוב, אז אם יש לי ייעוד, אני אלך לעשות אותו. כאילו שאתה באמת מחליט מה לעשות. אבל אם בכלל אתה לא מחליט מה לעשות, אז מה שייך להגיד? אני לא מחליט מה לעשות. זה שאלה אחרת, אבל אני רק רוצה שיהיה ברור, שכשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, זה אחרי שהוא מניח שהוא בכלל יכול להחליט מה לעשות. אבל אם אתה נגיד לדוגמה מבין שאתה חלק מאיזה משהו יותר גדול, שהמשהו הזה עושה את הכל דרכך. לא, אבל אתה לא יכול, אי אפשר לעמוד על השאלה הזאת, נגיד אם אתה בצורה הזאת, אם אתה לא מכניס את העניין הזה של אם אני מחליט או לא מחליט. אם אני לא מבין, אם אני מבין שאני מחליט, אז אני מראש יכול להגיד לך, שמע, אני מחליט. בסדר, בסדר, אני רק אומר שהשאלה האם יש ייעוד, כשבן אדם שואל האם יש ייעוד, הוא בעצם מניח הנחת עבודה שהוא גם יכול להחליט מה לעשות, שיש לו בחירה. ולכן לפני ששואלים האם יש ייעוד, צריך לשאול האם בכלל יש לי בחירה כלשהי. כן. שזו השאלה שתכף אם תרצה נעסוק בה. אבל הרעיון הוא שבהנחה, שבן אדם, אני רק רוצה להראות למה מתחבר שאלת הייעוד. אני מניח שאין בחירה. אבל, שאלה, אבל אם אתה מבין... זה שאלה, כי בעצם אני הופך להיות כמו הקיר, כמו... יכול להיות שלקיר הזה יש ייעוד. יכול להיות לדוגמה שלקיר יש ייעוד. מה הייעוד של הקיר? להגן עלינו מפני המזג האוויר. אבל זה הייעוד מהפרספקטיבה שלנו, אבל הפרספקטיבה שלו, יש לו ייעוד, כאילו הוא עומד כאן כדי לשמור עליי? הוא עומד כאן כי הוא לא יכול לזוז, לא כי הוא כדי לשמור עליי. אז הייעוד זה בעצם רק צורת מחשבה, זה רק מחשבה, זה רק רעיון. כל דבר זה רק רעיון, אבל אני בא להגיד שעד שבן אדם שואל את עצמו מה הייעוד שלי בחיים, הוא צריך לשאול את עצמו אם בכלל אני בוחר מה לעשות. עכשיו, למרות שבן אדם בטוח שהוא בוחר, תכף נוכל לדבר על עניין הבחירה. יש גם עוד אפשרות לשנות את זה בצורה אחרת, אתה יכול להגיד שייעוד, זאת אומרת זה מטרה מסוימת, נכון? אוקיי. ובעצם כביכול, אם יש מטרה, יש הבדל בין ייעוד למטרה. אותו דבר, נכון? ייעוד, תכלית, מטרה, תוצאה, סופית. אז אם עכשיו אם יש מטרה, אז מה המטרה? יכול להיות שאפשר לחשוב שהמטרה זה בעצם לחוות את הדרך למטרה. אבל מה המטרה שלשמה צריך לחוות את הדרך למטרה? אין מטרה. זה הרגע. ברגע שאתה מגדיר מטרה, ישר נגיד לך, ולמה זה המטרה? אולי יש מטרה אחרת. אתה לא יכול להגדיר מטרה. אז ממילא אין מטרה. כן. אז אולי אתה יכול לדעת שאתה כביכול בדרך למטרה הנכונה, מתי שאתה חווה את הדרך בצורה הכי טובה. מי אמר? אולי הפוך. לא, כן. אולי רק כשאתה סובל אתה בדרך למטרה. אתה חווה את הדרך. השאלה לא איך אתה יודע אם אתה בדרך למטרה או לא, השאלה אם יש מטרה או אין. לא, אבל גם... יכול להיות שאין בכלל מטרה, אתה יכול לחוות מה שבא לך עם מטרה. גם להבין אותך זה מטרה? לא יודע. אתה רוצה להבין אותי, אתה מבין אותי, אבל מי מחשב שיש מטרה? אולי המטרה שלך זה להילחם ברצון שלך להבין אותי. אולי אתה באת לעולם כדי לשבת פה, לרצות להבין אותי ולהתגבר על זה, להגיד לא רוצה להבין אותו. אולי זאת המטרה. איך אתה יכול לדעת? אין מטרה, איזה מטרה? אתה כרגע רוצה להבין אותי, אז אתה מבין אותי, אתה מנסה, אין פה מטרה, איזה מטרה, זה מה שאתה רוצה. אתה החלטת שזה מה שאתה רוצה, בעוד שנייה אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה. אין פה כללים קפואים. עכשיו אני רוצה לתת עוד כיוון מחשבה שהוא די פשוט, הוא פשוט מדי, אבל הוא כאילו מאוד פשוט. נגיד שיש מטרה לחיים. יש מטרה. יש ייעוד, לכל בן אדם יש ייעוד. עכשיו נשאל שאלה פשוטה. בן אדם נגיד משיג את הייעוד שלו. מה קורה איתו אחרי שהוא משיג את הייעוד שלו? הוא מת? מה קורה? סתם שאלה, נגיד שמישהו עכשיו בא ואומר יש ייעוד, כן, אוקיי, יש ייעוד, מקובל. מה הייעוד? הייעוד להגיע לשם. אוקיי, נגיע לשם, מה עכשיו הייעוד? עכשיו, מה שבוא נניח, בוא נלך על הצד שיש ייעוד. ואחרי שהגעת לייעוד, מה קורה אז? לכבוש עוד ייעוד. לא, רגע, יש רק שתי אפשרויות. אחרי שהגעת לייעוד הסופי שלך, או שעדיין יש לך עוד ייעוד או שאין לך, נכון? יש רק שתי אפשרויות, נכון? נניח שבן אדם בא לעולם כדי להכיר את עצמו, בסדר? נניח הוא בא לעולם כדי להמציא, להכיר את עצמו, בסדר? כן. הלך, ישב במערה, הכיר את עצמו. מה עכשיו קורה איתו? למה הוא חי? לאיפה עכשיו הוא צריך להגיע? אין ייעוד. לא, אני שואל, לאיפה הוא צריך להגיע? לשום אותו. עכשיו, אם גם אחרי שהוא מגיע לייעוד שלו, הוא עדיין מחפש ייעוד, אז מה עשינו כאן? טוב, תקשיב, אתה תתקדם לייעוד ואחרי שתגיע לשם נמציא לך עוד ייעוד.
וכל פעם נוצר עוד, אז מה עשינו פה? מה, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז זה כבר לא משנה, מה אכפת לי אם אני... כאילו אין פה שום משמעות לייעוד, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז מה המשמעות של ייעוד? זה כמו בן אדם רודף אחרי האושר, וכל מה שהוא משיג הוא תמיד...